לפעמים אני מתעוררת בבוקר, ופתאום הדברים נראים לי נורא פשוטים. איך הדברים אמורים להתרחש, ואיך העולם אמור להסתדר, בעיקר פה בשעות הבוקר, ככל שאני לא מתקדם, אז קצת פחות. ותיאר את התחושה הזאת מאוד יפה, משורר מיסטיקן בין המאה ה-17, גרמני, שקראו לו אנג'לוס סילסיוס. איש מאוד מסקרן, והוא כתב בגרמנית, אני אקרא את התרגום לעברית. קרוב כל כך, עד שנעלם מן העין. עמוק כל כך, עד שאין לו אחיזה בתודעה. פשוט כל כך, עד שהלב מסרב להאמין. עדין כל כך, עד שאין בנו היכולת להכילו. ולמה אני מתכוונת כשאני אומרת שהדברים נראים לי פשוטים כל כך? לאמירה החוזרת והנשנית הזאת שלנו כאן, שהורגלנו וחונכנו משחר ילדותנו לכך שמנהיג או מנהיגה הם אנשים שהתכונות העיקריות שהם מביאים איתם לשולחן הם ביטחון עצמי משמעותי, סמכותיות ברורה, יכולת שליטה ואולי אפילו יכולת לנתק את הרגשות מהמנהיגות שלהם. ואנחנו, התנועה למנהיגות מודעת, אנחנו קמנו כדי לתת דרך ושפה וכלים עבור מנהיגות ומנהיגים שמעבר לתכונות האלו, שהן תכונות שהן משמעותיות מאוד אולי עבור יכולת כדי להיות מסוגלים להנהיג, מנהיגות ומנהיגים שבוחרים באופן מודע להביא תכונות אחרות לקדמת הבמה. תכונות כמו גישות אנושית, יושרה, חוכמת הלב, ועוד כהנה וכהנה. והדרך לעשות את זה היא באמצעות כלי התודעה שעליו אנחנו כל הזמן מדברים, על המודעות ותשומת הלב. עכשיו, למה דווקא עכשיו? כן, מקלוד, אבל הוא מורה לבודהיזם טיבטי בין ימינו, והוא כותב את הדברים הבאים, ושימו לב גם איך זה מתחבר לתכנים שאנחנו מדברות עליהם כל הזמן בקורס. זמנים קשים מביאים לפנינו רמות עמוקות יותר של תגובתיות. אני קוראת שוב את המשפט הזה. זמנים קשים מביאים לפנינו רמות עמוקות יותר של תגובתיות. רמת תגובתיות שמציבה יותר דרישות מהתרגול שלנו. כדי לעמוד בדרישות האלה, עלינו להעמיק את ההבנה, התובנה, הבהירות, החמלה והשלווה. במילים אחרות, מצבים קשים מקלים על התרגול. לא צריך לחפש דפוסי תגובתיות או לנסות להיות איתם במגע. הם שם, במלוא תפארתם. כל התגובות האוטומטיות האלה שדיברנו עליהן קודם, הן פשוט קורות. ככל שהמציאות סביבנו מורכבת יותר, אז ככה יהיה לנו קל יותר לתרגל, כי האתגר הוא יותר גדול. ככל שהאתגר הוא יותר גדול סביבנו, ככה המציאות מחייבת אותנו יותר לתרגל. ככה זה פשוט. אנחנו לא המצאנו את זה, אמרו את זה חכמים מכל העמים ומכל הדתות והתורות שלפנינו. ולכן זה פשוט. אז אנחנו אומרות שהדרך הזאת היא דורשת תרגול, המעבר מאלף לבית, גם אם המציאות אליה אנחנו שואפות, המציאות נראית לנו מאוד פשוטה, הדרך היא כנראה קצת יותר מפשוטה, מאתגרת ומורכבת. ואנחנו בקורס מנחות שאנחנו מסיימות אותו היום, למדנו ביחד איך אנחנו יכולות לעבד, ללמוד ולהעביר הלאה את הדרך לעשות את הדברים אחרת במודעות ובאמצעות תרגול. המטרה שלנו פה היום היא לחשוב ביחד בסופו של דבר מה אנחנו עושות כדי להתקדם הלאה בדרך הזאת שהיא כאילו כל כך פשוטה אבל בעצם כל כך מאתגרת.